ברגע שבן אדם אתה מוצא אצלו נקודה של חיסרון, הטבע שלנו זה להתלבש על החיסרון של הבן אדם ולהגיד לו, תראה איך אתה מתנהג, אי אפשר להסתכל על הפרצוף שלך, תראה איזה ילד אתה, לך מפה. תבדקו טוב, תראו איך שהרבה הרבה נושרים, הרבה נשירה הייתה, בעקבות הורים ומחנכים שנתפסו לנקודות חולשה של הילדים שלהם. היה באיזה כיתה אחת, כיתה ג' או ד', איזה ילד אחד. בבוקר בשעה 8 התחילו את התפילה. בשעה 9, ארוחת בוקר. ואחר כך התחילו השיעורים. גמרא, שעה, שעה משנה, שעה תנ"ך. 3 שעות לימוד, יפה או לא? אחרי תפילה, אחרי נטילת ידיים, אחרי המוציא וברכת המזון, ו3 שיעורים, גמרא, משנה, תנ"ך. אחרי הצהריים, הגיע לשם שיעור מתמטיקה, בית ספר, חשבון. אומר לו המחנך לאותו מתוק, תפתח בבקשה את המחברת, תקרא לנו בבקשה מה כתבת תשובות על התרגיל זה וזה. אמר לו הילד, אני לא הכנתי, לא עשיתי שיעורים. מה? לא עשית שיעורי בית? אני תמיד ידעתי שאתה עצלן. אני תמיד ידעתי שאתה מופקר. ממך לא יצא כלום. ואני לא רוצה להתבטא בעוד כמה מילים שהוא אמר לו. אתם יודעים מה קורה לילד? רגע, שנייה, יש לי שאלה לשאול את המחנך הזה. מה עם שעה גמרא שהוא למד? משנה, שעה, תנ"ך, שעה, תפילת שחרית, בנטילת ידיים, המוציא, ברכת המזון. מה עם כל זה? מה התשובה? מה הטבע שלנו? אנחנו מחפשים את החור, את החיסרון, ושם אנחנו נותנים את המכה בחיסרון, שם אנחנו נטפלים לשלילה. זה הטבע שלנו, כן? טבע, אתם יודעים מה זה טבע? זה טבע של בן אדם. אשתו יכולה לשטוף את כל הבית לכבוד שבת, עשתה גיהוצים על כל החולצות, תלתה כביסה, עשתה סיר חמין, סיר מרק, הבן אדם חוזר ב-12, זה סיפור שאני הייתי עד לו. הבן אדם חזר ב-12 מהעבודה, שטפת את הבית? כן. עשית סיר חמין? כן. סיר מרק עשית? כן. גיהצת את החולצות לפני שבת? כן. שניצלים עשית? לא. למה? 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 אבל למה? למה? הוא לא רואה את מה יש, הוא נתפס לחור איפה חסר, ושם הוא נותן את המכות. משם הוא רוצה לגמור על הבן אדם. זה טבע, יש לנו כזה טבע. והטבע הזה גומר על נשמות קדושות. זה טבע שאם אנחנו הולכים איתו, אנחנו גומרים על בן אדם. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, בסוף הילד אומר, בואנה, גם ככה רואים אותי שלילי. גם ככה אמרו שלא יצא ממני כלום. אז להתראות. ואז אתה פתאום רואה נשירה, ואתה רואה אותו שבבניק וברחוב, ולא לומד ולא עושה כלום. בעקבות היחס הנפלא שהוא קיבל